שלום עליכם, אסלאם ועליכום. חברים יקרים, מה רציתי להגיד לכם? כתוב במשנה במסכת אבות, ואני מצטט מזיכרון, סלחון לי אם אני טועה. הנעור בלילה, ומהלך בדרך יחידי, ומפנה ליבו לבטלה, הרי זה מתחייב בנפשו. לשון המשנה. עכשיו, מה הכוונה? מי שלא ישן בלילה, כמו בן אדם נורמלי, והולך בדרך יחידי, בכל מיני מקומות ולבד, security, safety first. הוא מפנה ליבו לבטלה, עוסק בכל מיני שטויות, בא, לא יודע, סתם לאיזה נייט קלאב, אתה מבין? ו... במקום לשבת כמו יהודי נורמלי, ללמוד יותר, זיצן לרן, אז הוא מתחייב בנפשו. מה זה מתחייב בנפשו? אם יקרה לו משהו, אם יבוא מישהו, יביא לו בקבוק בירה לראש, הוא ידקור אותו, באמא שלך, מה אתה עושה פה? ודקור, אתה... אז אתה לא יכול, הוא חיוון, אבל אתה, למה הלכת לשם? אין לך את מי להשים על את עצמך, אתה התחייבת בנפשך, מתחייב בנפשו, הכנסת את עצמך למצב מסוכן. זאת כוונת המשנה לפי הבנתי. עכשיו בא כעבור 1700-1800 שנה טקסט אחר מאת רב נחמן מאומן, רבי נחמן מברסלב, והוא אומר ככה, הוא עושה את זה, את ה... זה כל כך יפה, הוא מפרש את זה כאילו הפוך על הפוך על הפוך על... הופך את הכל, וזה עדיין מאוד יפה. הוא אומר ככה, הוא אומר, הנאור בלילה, והולך יחידי, הוא מפנה ליבו לבטול, הוא אומר ככה, אם אתה לא ישן בלילה כמו אהבל, כמו אסלן, אלא... מתגבר כארי לעבודת הבורא אחרי חצות, והולך במקום שאין שם אנשים, התבודדות, אתה עושה התבודדות, עושה מדיטציה, אתה הולך למקום אפילו שבדרך כלל אין שם אנשים, איזשהו יער, איזשהו כאילו, אתה הולך לחיק הטבע, שם מתבודד ומתפלל, עושה מדיטציה כזה, הוא מפנה ליבו לבטלה. עכשיו, מה זה מפנה ליבו לבטלה? הוא נותן זה פירוש אחר לגמרי. ברוח החסידית, מבחינת הביטול היש. כלומר, אתה מבטל את האגו, את המידות הרעות ואת הטייבס, את האווס. זה מה שנקרא, כאילו, אתה מבטל את האגו, את עצמך. ואתה, על ידי כך, אתה מתחבר אל הבורא, אל בורא עולם, נכלל, ופה הוא משתמש כאילו מסחייב בנפשו, מתחייב בנפשו, איך הוא מפרש? אתה נכלל בי במחויב המסיעות. מה זה מחויב המסיעות? מחויב המציאס זה בורא עולם. עכשיו, מאיפה בא הביטוי הזה? הביטוי הזה בא מספר מוירי נבוכים של הרמב״ם, מוירי נבוכים, אשר במקור נקרא דללת לחיירין. עכשיו, רבנו משה בן מימון, זכר צדיק לברכה, כתב את הספר שלו מוירי נבוכים, בלשון התפסיר, בשפה הערבית. אשר היום כל כך מתביישים ממנה בארץ ישראל. כל ה-60% היהודים הגרים בארץ ישראל, אשר הסבא וסבתא שלהם דיברו ערבית, מתביישים בכך ומדברים כמו אשכנזים. ומתביישים להגיד סבא דיבר ערבית, לא אומרים זה היה עיראקית יהודית.
تمنيت يؤديت. لو سابش خدي بيرح بصفة عربية اللغة العربية كمو هرمبم كمو هرساق كمو هرمبان كمو هدار بير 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 بود صديقين حشوفين بيستوري هاي يهوديت. اخشف بلشونا تفسير بسيو رمبان بسفرو دلالة الحائرين بصفها عربيت هكلاسيت ويشتمش بمساق محياف مصيوت كلابي برا أولام ومر كل دفر اشتروه بعولام كل دفر نيفرا ويخول يتقيم لخول لو يتقيم ويخول ليهيوت ويخول لو ليهيوت אבל יש רק בורא עולם וחייב להיות. זה מושג פילוסופי. עכשיו את המושג הזה המציא רבנו הצדיק אבו עלי אבן סינה, פילוסוף מוסלמי שיעי אסמאעילי אשר נולד בעיר בוכרה בשנת 980. והוא טבע את המושג הזה וואג'ב אל-מוג'וד. וואג'ב אל-מוג'וד מחויב המציאות כלפי בורא עולם, וזה היה אחד הרעיונות המרכזיים בפלספה שלו, בטיצ'ינגס, בתורה שלו, של מורנו אבן סינה. וממנו לקח מורנו משה בן מימון, וממנו לקח רב נחמן מאומן. אז חייב המציאות שרב נחמן מדבר ורבא מדבר הוא וואג'ב אל-וג'וד, קורא בשפה הערבית, בפילוסופיה הערבית המוסלמית השיעית האסמאעילית. ושנשמע בשורות טובות, אוהב את כולכם, יאללה צ'קי, מע סלאמה.